לכולם וברוכים הבאים לבלוג החדש של משפחת ג'ונגי. ולפני יומיים מאור נסע למרוקו עם המשפחה שלו כדי לעשות טיול שורשים ונשארנו אנחנו בבית, אז אמרנו למה שלא נצא גם אנחנו לבלות. אז עכשיו אנחנו נוסעות ל... אנחנו נוסעות למלון בתל אביב, וכמובן שנעשה לכם ולוג מכל מה שנעשה שם. אתם מוכנות? כן! לטס גו! אדל תפסה פיקוד על המזוודה, והיא מגלגלת אותה עכשיו למעלית, והיא תזמין לנו מעלית, נכון? כל הכבוד לאדל. חברים, הגענו לנמל תל אביב. ועכשיו נעשה פה סיבובים קצת, נטייל, נאכל צהריים. הכניסה שלנו למלון היא רק ב-5 בערב, ועכשיו השעה 1:30. אז יש לנו קצת לטייל, לאכול, לאכול גלידה. וואי, איזה יפה כאן. עכשיו למלון, תראו איזה יפה כאן, אני רוצה קצת לצלם לכם. הכל כאן בצבע ורדרד וטורקיז, תראו את השטיחים. ויש לנו מפה נוף. אדל, את יודעת שהבריכה של המלון הזה היא בקומה ממש גבוהה, את רוצה שעוד מעט נעלה לראות אותה? טוב חברים, קיבלנו את החדר שלנו והוא מושלם. לאלמה יש לול של תינוקות, לי ולאדל יש מיטה גדולה. ועכשיו נסדר את הדברים, בוא נראה מה רואים מכאן. וואו, את הים. תראו, יש לנו פה את השקיעה, איזה יפה. כמו שאתם שומעים, אדל ואלמה עושות פה בלגן, אבל יש לנו נוף מושלם מהחדר. אלמה ואדל יושבות יפה, אני עושה להם פה תמונות. איזה חמודות אתם, עכשיו אנחנו נעלה לבריכה? כן. Let's go. אני חשבתי לתומי שאפשר לנוח בבית הזה, אבל אי אפשר, כי צילי וגילי עושות פה ברדק, ברדק. אדל ואלמה, מה אתם עושות? תראו, תראו אותם. אוכלות, הן בורחות ממקום למקום, עם הפופקורן הוורוד הזה שלהם. הופה! טוב חברים, אז קצת הצלחנו לנוח, ועכשיו יצאנו ממקלחות והתארגנו. אדל ואלמה התארגנו, עשו גולגולים ממש ממש יפים. אני התארגנתי והתלבשתי, ועכשיו אנחנו נצא. חברה שלי גרה בקריית עקרון, שזה בערך חצי שעה מתל אביב. אז לקחנו מלון בתל אביב כדי שיהיה לנו יותר קרוב להגיע לאירוע שלה. יש לה היום הפרשת חלה וחינה,
ואני מאוד מתרגשת בשבילה, וכמובן שאני אצלם לכם. אז עכשיו אנחנו יוצאות, אתם מוכנות בנות? יאללה! תראו איזה אוהל מושלם הם עשו כאן, וואו, זה מטורף, תסתכלו. איזה הצגה, אלוהים. וואי, איזה מושלם כאן. תגידי שלום ליוטיוב. יש כאן את כל ההוגיות המרוקאיות. איזה מושלם. והנה ההוגה. בוקר טוב, עכשיו התעוררנו והגענו לחדר אוכל. ואני הולכת להביא להם עכשיו לאכול. איך ישנת, אלמה? איך ישנת? טוב. מה אתם רוצות לאכול? קורנפלקס עם חלב, חמיצה? כן, אני רוצה. קורנפלקס? לא, לא רוצה קורנפלקס. טוב, בסדר. סיימנו ארוחת בוקר, ועכשיו הגענו לשוק הכרמל. הילדות רוצות לטייל בשוק. בא לך לשתות ברד? טוב. דוש דוש, את מתרגשת? כן, חזרנו לעשות צמות. טוב חברים, אנחנו כבר ביום למחרת, הבנות כבר הלכו לגן, ואיזה כיף אחרי כל החופש שהם הלכו כבר לגן, אני עכשיו בתור לציפורניים, חיכיתי לזה, אז תודה לכם שצפיתם בוולוג החדש שלנו, ואם עדיין לא לחצתם על כפתור הפעמון ועוד לא נרשמתם לערוץ, זה הזמן בדיוק, אוהבים אתכם מלא.